אתה יכול להכין עוגה לשבת? אבל אם עלו, אני מכין רק עכשיו. מה הבעיה? אני לא מכין כל פעם. אז תשלב. אוקיי, טוב. נכנס למטבח, עמוס ובצרכים, אני לא צריך הכל, רק אמה מסוימים. מוצאים מתכון באינטרנט, עוגה של כוכבים, עושה שורה של קוק, והנה מתחילים. 200 גרם של שוקולד, 200 גרם חמאה, זורק לתוך פיצן, והנה למדורה. אין לי מדורה, אני שם על הקיריים, שם מתכון נמוך שהתבשל לי בינתיים. לוקח לידיים, קערה ושש בצים, מוסיף חמאה ושוקולד וכתביות קסמים. כל מתערבב, כל כך מהר, כואב לי הראש, אבל אני לא מוותר. מה צריך עכשיו? אל קרין אני פונה, עונה לי מהספר, שים כפית של נסקפה, אופת אפייה, ותורן פלור, שים ממשת חשיש כדי לשמור על ההומור. אמא, איפה כל התבניות? בארון השמאלי, ליד הכיור למטה. תודה. תאבני כבר על השיש, שופך הכל בפנים, הפטריות השפיעו והכל נראה מקסים. רואה כמה פיות ויצורים קסומים, רואה דגים בשוקולד צוחים במעגלים. כל התבנית מלאה כבר בבלילה, נשפך קצת על השיש ואמרתי לא נורא. הכנסתי לתנור שחיממתי עוד מרות, עכשיו אני רגוע ומזגתי כוס תירות. מפיל שלושה ראשים ומסתכל לתוך האור, שב לעצמי, אני כזה גיבור. עוגת קסמים הכנתי, בזוג חסה טעים, עכשיו אל הרוטב אנו ניגשים. בסיר קטן, שוקולד ושמנת, זה מריח נפלא. אמא תואמת, כל כך הרבה סוכר, צריך גם לאזן. מוסיף לה על הכל גם טבליה של פרקוסה. קרין לוחש שלפני המזיגה, כדאי לי גם לחורר את היצירה. אז אני שולף אקדח ואל השיש מקבל, ובא עוגה, חמישה קליעים נותן. שופך את הציפוי ושומע קצת צרחות, מסתכל קרוב קרוב ורואה פיות מתות. תפסתי את פניי וחשבתי מה עשיתי להכין עוגה. זה מה שרציתי, עשיתי עוד שורה והטבח הסתדר. נכנסתי למקפיא, זה תכף ייגמר. לא עושה יותר, אני לא מסוגל, כל כך הרבה הרג, וזה ממש חבל. עוברות 10 דקות והציפוי כבר התקשה, אני אוכל סרטים ורק רוצה כבר הפסקה. פניתי לקרין, איך את מסתדרת עם כל כך הרבה רצח? איך את מתמודדת? פתאום קרין עמדה לי במטבח, הסתכלה לי בעיניים במבט חד מצורך. לא הרגת אף אחד, כלום כאן לא קיים, הכל בתוך